לפי ההגדרה העולמית של המילה טרור, שזה התחיל מאז שנות ה-30 של המאה הקודמת, שזה פגיעה ישירה ומכוונת או איום על אוכלוסייה אזרחית. והשאלה פה היא מי הוא הטרוריסט. הצעת החוק מדברת על ביטול אזרחותו או תושבותו של מי שמעודד או מסית לטרור. ואני שואל, מי פה מסית לטרור? מי פה מסית לפגוע בילדים בעזה? מי זה שמסית נגד אזרחים? מי זה שמסית נגד אזרחים? מי זה שרצח 40,000 עזתים? מי זה? מי עשה את זה? מי שמואשם בטרור? הקבוצה הזו היא זו שאמורה להיות מואשמת בטרור. טרור נגד קבוצה אזרחית, טרור נגד קבוצה אזרחית. רוצחים ילדים, רוצחים ילדים בני 2 ו3, רוצחים דם, רוצחים 20,000 ילדים עזתים מתחת לגיל 10. אתה מבין למה יצאתי? אתה מבין למה יצאתי? טרוריסטים!